Maniacs, this is Hulk Hogan from Impact Wrestling, and you're watching Punchliners, the only wrestling news and update show in Israel, dude. שלום לכם וברוכים הבאים לפאנצ'ליינרס, תוכנית מספר 8, בעונה החדשה. 8 בייבי. כן, כן. 8 בייבי. התוכנית היחידה. אבי נימני. אבי נימני, התוכנית היחידה שמסקרת את הספורט היחידי, שבה חצי רקדן, חצי חשפן, חצי אוגר, יכול להפוך לכוכב על בן לילה. באמת? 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 1.5. עכשיו לא תצחקו על פנדנגו. ספר לנו מה קורה היום. הילדה רוצה לדבר. רגע, אני רוצה להסביר למה אני פה. היום אני השתלטתי על האולפן, כי אני הרגשתי שהחבר'ה החמודים האלה פה צריכים יד נשית, ענוגה, מלטפת, מפנקת, מנחמת, אז אחר כך תלכו, תבקרו את אמא שלכם. בסך הכל, הם היו צריכים מישהי שיודעת לדבר ויש לה אמרה דופק. זאת שמנסה לשקר אותנו עם בקבוקים, כן. כן. היום אנחנו חוזרים לפינת המיין איבנט, שם נזכור את כל מה שחם בעולם הרסלינג, ובנוסף יש לנו פינה חגיגית ליום העצמאות, כל פאנצ'ליינר ידליק משואה כמיטב המסורת הישראלית, רק שפה כל משואה מציינת ציון דרך חשוב בעולם הרסלינג, אבל איך אפשר להתחיל? רגע, יש לנו פה מסר. מה קרה? תגיד לי. רגע, מסר זה מדרור. לא יפה שהיא חדשה להשתלט. מסר מדרור. ממי? דרור. רגע, חשבתם שתוכלו להיפטר ממני בעזרת מעטפה רעילה, ריח גוף של מרק הנרי? חכים מכאן איתכם, וכמו השגרירים הסלבס של ה-WWE, אני אשלח לכם במהלך הערב את ההגיגים שלי, רק אזהרה. אני עם חום גבוה, אז אני לא לוקח אחריות על מה שאני הולך לומר. מה השתנה? זהו, לא, כשהוא לא חולה אז הוא בסדר. אוקיי. אז you were saying? אז what the fuck? אוקיי, אז תרגיש טוב, ואנחנו בוא נתחיל, אנחנו לא נתחיל בלי what the fuck! מי מתחיל? אני מתחיל, יאללה, נועל. תתחיל. אני רוצה לשאול כזה דבר, את TNA. כל הקטע של ג'וסף פארק מאוד נחמד, אבל איפה הביס? אפשר לדעת איפה הביס? נראה מאוד הייתי הקטע. בטוח נראה מאוד הייתי ומאכזב. בטוח שזה יהיה משהו מאוד קצר, מאוד מהיר. בדיוק. עכשיו, לא שאני מעריץ גדול של הביס, אבל ג'וסף פארק, כאילו בעצם הורידו את המסכה, אוקיי, אתה יודע לעשות קצת יותר משחק, אתה מקבל את המיקרופון, אתה עושה דמות הרץ, סבבה. האבקות אנחנו לא רואים פה, אנחנו רואים פה סגמנטים מאוד משעממים. אז קדימה, מיצינו את זה, זה לא, זה כמה זה, חצי הייתי שנה בטוח כבר? שהוא התפרץ פתאום, כאילו, אתה יודע, זה אביס, נשתה ממנו, וזה... זה איבד את הטיימינג. גם היה את מזמן. הקטע, היה קטע שהם היו כביכול, היה פייס אוף כאילו מול הביס באמת וג'וזף פארקס, ואמרתי אוקיי, ייקחו את זה לאנשהו וזה ייגמר פה, אבל לא, זה ממשיך. מילא איזה נייס שירביצו לג'וסף פארק, הוא פצוע, פתאום הביס, כאילו, יש הרבה הזדמנויות כבר לגמור את זה, והם לא עושים את זה. לא. הכי מצחיק זה בסוף, פשוט יקברו את זה וזהו, ויתנו לזה להתאייד. טוב, אני אמשיך. תקשיבו, הוואט דה פאק שלי הוא כזה. וינס מקמן כנראה מנסה למצוא דרכים יצירתיות איך לעשות דיפוש למתאבק. ולראיה, אנטוניו סזארו, כאילו לא מספיק שהחגורה שלו לא הוגנה ברסלמניה, לא מספיק שלא היה לו קרב ברסלמניה, לא מספיק שהוא עושה ג'ובים לכל מיני מתאבקים אחרים. הוא יושב וחשב לעצמו, אוקיי, מה עוד אני יכול לעשות בשביל להשפיל את המתאבק הנהדר הזה שהגיע אליי ב-ROH? אז אמר, יש לי! במקום שיר כניסה לזירה, אני אתן לו לשיר יודל בדרך לזירה. What the fuck, זה היה כזה גרוע, כזה משפיל, לראות את המתאבק הבאמת אדיר הזה. נכנס ושר יודל לזירה, אני חוזר, סזארו, נכנס ושר יודל לזירה, כאילו... זה what the fuck לגמרי, יש לי הרגשה שזה בא ממנו. ממנו? כאילו אתה אומר, אם כבר מזיינים אותי, אז עד הסוף. כמו לחמש שפות, הם תמיד מחפשים מה מייחד אותי מאחרים, אז I can yodel. גם הגימיק הזה. זו המדלית טוב, שלי. דרור מתפרץ לנו פה בשידור. נראה לי שזה הולך להיות שידור ארוך. הוואט דה פאק שלו מתרכז בטז האידיוט, באירוע אקסטרווגנזה. כן, טז האידיוט. עם טפלון. או איך שלא מבטאים את החרטא הזה, טז אמר בשדרנות כמתאבק הלוצ'דור רוביקס,
שהשתתף שם מגיע מישראל. עשיתי קצת מחקר ומסתבר שבכלל נולד בשלוש ברמודה וגדל בברונקס. אפילו מייק טני שאל אותו מאיפה הוא הפליץ את זה. טז, באמת, what the fuck, what the fuck. כן, טז. כמו טז גם ידוע בקטעים שלו, היה לו קטע שלמשל הוא לא ידע מהלכים. אז הוא, כאילו, המהלכים הכי בסיסיים. I don't know what was that, but it was cool. כאילו, זה היה השדרנות שלו. זה הפוך על הפוך, הוא בודק את הצופים. אז אני אמשיך אותך, מתן, דרור, תישאר בשקט בינתיים. כן, בדיוק. אז אני רוצה לדבר על הצד השני של ה-What the fuck שלך, על קופי קינגסטון. אני אמרתי לפני כמה תוכניות שאני לא מסוגל לראות את הילדון הכאור הזה. כבר לא מסוגל לראות אותו, אוקיי? הם עשו לו כל דבר אפשרי. ובאמת, כאילו, סזארו, אתם מגיעים איתו למקום מסוים ולא מפסיד, כאילו, לקופי קינגסטון. אז מה יעשו? קינגסטון הוא כבר איזה אלוף 10 פעמים נראה לי. אלוף היונייטד. זה אחלה של נוסחה לקרוא מתאבק, להפסיד לקופי ושישיר. זה כאילו, מה? לא, אבל קופי, כאילו, זה לא שזה הולך לאן שאתה אומר, סזארו הפסיד, בסדר, קופי, לא יודע, זה לא... החגורה הזאת לא הולכת לשום מקום, כן, בדיוק, זה לא... הוולד אביבייט לא הולך לשום מקום, אז זה... כאילו, קופי קינגסטון בעצמו, כולו, what the fuck. נתנו לו פינאץ, נכון? זהו, סיימנו. טוב, גם לי יש what the fuck. גם לך יש what the fuck, היא חייבת להתפרק. זה נראה לי הכי הרבה זמן ששמעתי עברית, באמת, שפת אימי, אבל what the fuck, לא הבנתי שום דבר. מי זה סזארו? מה זה היוד עליכם? אביס, אוקיי? אביס. אביס. אביס עליו. זה הביס שהוא נותן, זה הביס שהוא נותן. טוב, לא, פעם הבאה. פעם הבאה. נמשיך הלאה. אוקיי. אז כמו שאמרנו... לא, בסדר. דרור. אז רגע. כמו שהבטחנו... כן, אמרנו לרגל יום העצמאות, וגם כדי להוריד את כמויות הבשר האדירות, שמתן אכל. אוי, 800 גרם. ועמד על המנגל עם המטריה. כל אחד ידליק משואה, לכבוד אבן דרך, או סיום דרך חשוב ששינו את פני הרסלינג לעד. נתחיל איתך, אלוני. אז לפני שנתחיל איתי... יש לנו מעברון. אני עשיתי. חזרנו, כן. אני עשיתי את המעברון הזה, אז נורא רציתי. בבקשה. יצא ממני משהו בסוף. היא פילה את כל הכרטיסים. היא פילה את טוב. אני רוצה להדליק, אני מתכבד להדליק משואה זו להיאבקות הנשים. לזכר לצערי. לזכר היאבקות הנשים. אני רוצה לדבר על ליטה, שהגיעה אלינו בשנת 2000. עם סריוס. דבר יפה על ליטה. רגע, בוא נראה את ליטה. אני רוצה שאנשים יראו על מי אני מדבר. הנה היא היפה שלי. ליטה, האחת שעשתה הרבה מאוד דברים שלא ראינו, באמת לא ראינו נשים עושות. אני לא מקשיב בכלל, לך כרגע. בטח שלא באותה תקופה. היא התחילה עם סריוס, אחר כך עברה להרדי בויז, ויצרה בעצם סוג של, לקחה את היאבקות הנשים במקום להיות איי קנדי, שאתה רואים את זה רק כמה חרמנים, הפכה את זה למשהו הרבה יותר מגניב, רציני, שאתה יודע מה, בבוא הזמן גם היה לה את הפיוד עם טריש, שזה פיוד שלא היה מבייש אף צמד גברים. לגמרי. אוקיי? וזה התחיל סוג של עידן חדש שהגיע למצב שטרה משתמשת בפינישרים, ואחר כך גם גברים משתמשים באותם פינישרים, טרה ויקטוריה, אז שהייתה ב-WWE. רק חבל שהיא סיימה את זה לא יפה. רק חבל שהיא סיימה באקורדים זנותיים, מגעילים. בסדר, אבל תראה, היום, כאילו, היום אין כזה דבר היאבקות נשים. לצערי, אולי החלוצה האחרונה שהייתה, זה הייתה קנדיס מישל, שהתחילה בתור איי קנדי, והתחילה אחר כך לעשות דברים לא רעים בכלל. לא רעים בכלל, וזהו, לצערי... אין לי את הנתונים בשביל לעשות את הסיבוב הזה. היאבקות אנשים, rest in peace. הנה זה. יאללה. מי עכשיו? טוב, מי רוצה להדליק משואה? בבקשה, אנחנו עכשיו עוברים ל... שרון, נראה לי אתה צריך להדליק את המשואה. אוקיי, אז ככה, זה לא סוד שתקופת האדיטוד בעצם בזכותה אנחנו... לא יודע מה אתכם, אני לפחות רואה היאבקות היום. וזה מה שהחזיק אותי בתור צופה בזמנים הקשים, שבאמת זה היה לכאן או לכאן, אם להמשיך או פשוט לזרוק את הדבר הזה. ואני רוצה לתת את הקרדיט לא לווינס רוסו, וינס מקמן, סטיב אוסטין, טלנטים למיניהם, אלא לבחור שלקח את איסטרן צ'מפיונשיפ רסלינג של ה-NWA בתחילת שנות ה-90, והפך אותה לישות נפרדת. הם לקחו את ECW, את האיסטרן, והם הפכו את זה לאקסטרים, נפרדו מ-NWA.
עשו מהפכה מטורפת בעצם בכל התעשייה, כי זה השליך אחר כך לכל עידן שנות ה-2000, וגם היאבקות איך שנראית היום. אז אני, קח אותי שרון הבריון, פלטינום פארטי, מתכבד להדליק משואה זו. לזכר או... לא לזכר. לא, אצלי זה לזכר כי אין... לא, אבל זה לזכר, אין יותר איסי פאקינג. לא, אבל זה עדיין ההשפעות של זה עדיין היום. לטובת או whatever, פול היימן. הוא אחד משלנו, והוא מי שבעצם, הוא ביחד עם טוד גורדון, העלו את המהפכה הזאת. כבוד. ומבחינתי, כן, זה מודה לך אגב, פול. תקופת פול היימן גיא. אגב, תקופת האדיטוד, באותה תקופה הרי לא שידרו רסלינג פה בארץ. שידרו WCW. נכון, ואני הייתי חייב לראות, הייתי מכור, הייתי אתה מדבר על איזה ג'אנקי. תקופה? על 90, שנות ה-90 המאוחרות. אוקיי, אבל השינוי הוא התחיל כבר ב-93. נכון, WWE התחילו להעתיק קצת אחר כך. אז זה הגיע למצב לא היה אינטרנט מהיר אז בזמנו, ואז היה לי בספרייה בבית ספר אינטרנט של 56 קילובייט לשנייה. הייתי מגיע, היה אסור לראות וידאוים, היה לנו כאילו מקום בספרייה, היה אסור לראות וידאוים, היה מותר רק ללמוד, הייתי מגיע ב7 בבוקר ביום שלישי וחמישי, כי בחמישי יום מעלים ספוילרים של סמקדאון עם וידאוים, קטעי וידאו של 3 דקות, מגיע ב7, לוקח ערימת ספרים, שם אוזנייה ככה שלא יראו, ויורד אבל... צעירים אתם, איזה צעירים אתם, איזה צעירים, הייתי קורא ריזולטס, שבוע אחרי שבוע ריזולטס. כן, כן, הייתי גם וגם רואה את ה... חבר'ה, אתם צעירים, אני בסאמרסלאם 1990 התקשרתי למחלקת המרצ'נדייז של ה-WWE, ענתה לי פקידה, לא הבינה איך הילד מישראל שואל אותה מה התוצאות של סאמרסלאם, כאילו בשביל זה התקשרתי. בכל מקרה, אני מדליק משואה. כן, קודם כל זה כאן השבט. כאן השבט פה, מדליק משואה. קודם כל, כשאני מדליק את המשואה הזאת, אני הולך להקדיש אותה גם לחכימי, ואני הולך לעשות אותה עם הומאז' לחכימי, מה שאומר שאני הולך לעשות ככה כל דקה, בזמן שאני מדליק את המשואה. גם הסוודר, ואני הולך לזרוק ג'ינדר כל שנייה גם, שימו לב, וזה הולך ככה. אני, חכימי סנדר, מדליק משואה, לכבוד האבן אריקים, בתור האולד סקולים שלנו, אני אחראי על האולד סקול פה, ג'ינדר, סליחה, אבן אריקים, אני הולך להדליק, לא, עכשיו ברצינות. כי מי שלא יודע, WCCW, משפחת ון אריק ושותפיה לקחו את המופע קרקס הזה בזמנו שהיה, שנקרא האבקות, ועשו אותו national TV פנומנה. זה הגיע לאקרנים, זה הגיע לטלוויזיה, באמת לקחו מופע קטן והפכו אותו לתופעה, והם מה שנקרא, פתחו את הדלת ל-WWE ו-WWF וכל מה שהגיע אחר כך. אז הנה אנחנו רואים פה הכל התחיל בטקסס. עם הפיוד המטורף בין הפריברטס והוון אריקים, וככה אני גיליתי האבקות, חבר'ה. ככה אני גיליתי את האבקות דרך וון אריק, ועד היום ליבי הולך אליו. יש לי וידוי. לתפארת מדינת ישראל. יש לי וידוי או השבצה, אני פגשתי את אחד הוון אריקים, נראה לי שהיחיד שחי, הוא היה את קווין, הוא היה פה בארץ, ואני ישבתי איתו פה במלון. את יודעת שהיחידי שלא פגשתי, כאילו... פגשתי כל כך הרבה מתאבקים, ואת קווין ון אריק לא פגשתי, רק שתביני. כן, כן. דיברתי איתו בטלפון. כמו שהוא נראה בטלפון, זה היה ממש מרגש, ואני כאילו עוד יחסית אליכם... אני שונא אותך. אני, כן, ממש שונאתי את זה. אז טוב, יש לנו עוד קטע עם דרור, אני רואה שהוא מאוד אקטיב היום. הוא לא יודע מה איתנו, אבל כל יום הוא מדליק נשואה. טוב, עם ההורמונים של אשתי ההריונית, זה לא בעיה להדליק אותה. אבל ברצינות, כן. אני מדליק נשואה וירטואלית לשון מייקלס האגדי, שלדעתו הקדים את זמנו ואף חזר לאחר פציעה קשה לתת את השנים הטובות ביותר שלו כמתאבק. כמו כן הוא המתאבק היחידי, לדעתו בהיסטוריה, שפרש בשיא. נראה אם זה יחזיק מעמד. לא יודע אם הוא פרש בשיא. אין כזה דבר לפרוש בשיא, אבל הוא היה קרוב לזה. נכון. אין שום מתאבק שיודע לפרוש בשיא. אולי אולק הוגן. יש לנו קצת שאלות מהקהל. יש לנו קצת שאלות מהקהל, אז קודם כל יש איתנו כמה חבר'ה כמו אלמוג אייל אני מצטער, אני עוד פעם טועה בזה. שלו. לא, סלו. סהלו. נכון, סהלו. גבריאל נוריאלמן ותומר זגוי. בוא נראה... מה השאלות? שאלות. תגיד שאני אני תפוסה, אני לא פנויה. אוקיי, אז זה הורס לנו את השאלות של כמה זה. בוא נראה, שאלה לשרון פלטי. כן. אם היית חבר טוב של קריסטיאן, שואל אותנו אביעד פרדו, שואל אותנו אם היית חבר טוב של קריסטיאן, מה היית מייעץ לו לעשות עם הקריירה שלו? היית ממליץ לו לפרוש, אולי לחזור ל-TNA או דווקא להישאר ב-WWE? שאלה חזקה, יפה. אוקיי, אני חושב שבכל מקרה לנסות
להצליח ב-WWE, נכון שזה לא נראה טוב, אבל ב-TNA השגת, כאילו, קריסטיאן השיג את כל מה שהוא יכול להשיג. עדיין לתת פוש ב-WWE, לנסות להגיע לאנשהו. אם לא, אז TNA. אבל עדיין, כאילו, הספרים, ספרי התהילה הם בסופו של דבר ב-WWE, ולא במקום אחר. אז אם אתה רוצה להיות באותה נשימה של הגדולים, כמו ש-CM פאנק עשה לי בקיץ 2011, אז זה רק ב-WWE. מסכים איתך, אבל מעניין מתי יבוא הבן אדם הזה שיבוא ל-TNA ויקח אותה לגבהים חדשים. כאילו, אני חושב ש-CM פאנק וקריסטיאן מגיעים ביחד ל-TNA, וואו, חלום רטוב, זה החלום הרטוב שלי. הלוואי. אם המעבר של אנגל, שהיה כל כך בזמן קצר, לא עשה שום דבר, שום דבר. בדיוק, נכון. הכל יכול להיות. תעבירי אותנו. תעבירי אותנו, תני לנו טוב, מעברון. לאן אנחנו עוברים? מעברון. חברים, זה הזמן לשפוך אור ולעשות סדר באירועי השבוע שלנו. בהחלט. אז נתחיל איתך, דרורי. לא. נתחיל טוב, בוא ננצל את זה שהוא מתעטש עכשיו או משהו כזה, מתן, יאללה. אני אתחיל, טוב? מה לדעתך האירוע המשמעותי של השבוע? בעיניי האירוע המשמעותי של השבוע זה היום הולדת של אנדרסון סילבה. למי שלא יודע, אנדרסון סילבה הוא האלוף במידל ווייט של ה-UFC. יש לנו תמונה שלו נראה לי. כן, נדמה לי שיש תמונה שלו גם, של אנדרסון סילבה. נראה כמו קופי בלי שיער. כאילו, הבן אדם באמת תופעה בעיניי, ואני יודע שהרבה עכשיו הולכים לקצוץ אותי על האמרה הזאת, אבל בעיניי הלוחם MMA הטוב ביותר בכל הזמנים. תקשיבו טוב, מ-UFC 67, הבן אדם מחזיק בחגורה. מ-UFC פאקינג 67. עשה כל מה שעשה, ועשה בצורה מוחצת. בהתחלה כן. מוחצת. בהתחלה כן. בהתחלה וגם אחר כך, הוא עדיין אלוף, חבר'ה, הוא עדיין אלוף, ואולי קרב עם GSP יכול לעשות קצת יותר עניין, אז אתמול הוא חגג יום הולדת שמח, אנדרסון סילבה, תמשיך לספק לנו... שתחי עד שנה הבאה. כן, משהו כזה. טוב, אני אמשיך אותך, מתן. כן. תמשיך אותי, אלון. בא לי לדבר על רייבק, הבנייה שלו כגיל. כן, לפני שבוע, בעצם הוא עשה את ההילטרן שלו, הוא הפך לרע. בוא נראה את הוידאו של זה. הוא בעצם תקף את ג'ון סינה בראש אחרי רסלמניה, בואו נראה את זה. עכשיו אנחנו יודעים שזה הילטרן, אז אמרנו, אנחנו לא יודעים כי הקהל... אתה מדבר על האקס או אתה מדבר על ההילטרן? על ההילטרן. הג'נרל מנג'ר שלנו, דודי. תראה לנו את הרייבק. הנה! אז כאן ראינו בעצם את ההילטרן, הקהל הגיב לו בטירוף, והשבוע הוא בא ונאם נאום מסוים. שהסביר את ההילטרן שלו. אז בעצם בנאום הזה, קודם כל התרשמתי, בוא נגיד ככה, אני לא האמנתי, אפילו, אתה יודע מה, אפילו אם הוא מדקלם, הוא עשה עבודה טובה, כי יש דקלום ויש דקלום. הוא עשה את זה טוב, הוא עשה את זה לא רע בכלל, אני חושב שקודם כל אין לי ספק... אני חולק עליך! אין לי ספק שה-WWE עשו את זה בתור, כאילו, מה לעשות. טוב, בוא ניקח את זה לא קשור, זה לא קשור, זה לא קשור לזה, יאללה, בוא נכניס את זה ביחד. אם הם היו חושבים על זה מראש, כי הסיפור טוב, אני מאוד אהבתי את הסיפור, נעזוב את זה בצד שהוא קצת מייבב וכזה, לא עזרת לי, והוא אמור לפרק כל מה שבדרך, אבל כבר תגיב לי, אבל עשו את זה בצורה די טובה שקצת הכניסה קצת סדר, אני מקווה שימשיכו לעשות את זה לטווח הארוך. לא יודע, אני לא יודע. יש לי משהו להגיד לגבי זה, יומני רייבק או חפירות רייבק. בדיוק, קראתי לזה שנייה. אתם זוכרים את הקטע הזה ש-WWE גונבים מ-TNA דברים? כן, הם עשו את הקטע זה היה לגמרי הקטע של בולי ריי, שמסביר אחד לאחד איך ה-SSNS ואיך הוא השתלט על האליפות. זה היה בול אותו דבר. ההבדל הוא ש-TNA החכימו בעצם לפצל את החלקים ולפזר את זה כמה, 7 חלקים במהלך התוכנית. פה עשו חפירה אחת גדולה של רייבק, זה היה משעמם, וזה היה מאוד מונוטוני, כי זאת הדמות שלו, אין לו את הפלמבוינסי של בולי ריי, כל השפה שלו. בולי ריי זה רמת אני מתחיל להיות מעריץ של רייבק. חבר'ה, רייבק לא צריך לדבר, צריך לשים את פול היימן איתו. בטח שלא באולפן ככה... שים את פול היימן איתו, וזה באמת שילוב. זה יכול להיות ברוק לזנר הבא, רק ידעו להשתמש בו. טוב, שאלה מהירה אליי. אליך. מדורון בן זקן. הוא שואל אותי, מה אתה חושב עם מה שעושים עכשיו עם דניאל בריין? אני חושב מאז שהוא התחיל להיות עם קיין, הקריירה שלו הידרדרה, מתאבק בינוני מינוס.
מדבר על הפיוד שלו עם CM פאנק שהיה לו בעבר, בין הקרבות הטובים ביותר. אז ככה, דורון, אני חושב שדניאל בריין נכנס למשבצת מאוד מסוכנת של קהל של ילדים. הוא יכול להיות תקוע שם הרבה מאוד זמן, אני לא חושב שהוא מתאבק בינוני, אני חושב שהוא מתאבק מצוין. הוא יכול להגיע לגבהים מאוד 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 גבוהים, אבל ל-WWE מאוד נוח עם קיין ודניאל בריין. משאירים אותם שם, ולצערי אני לא רואה סיום לזה בקרוב. משהו טבעוני. כן, כל הטבעוני. אבל זה הבעיה שלו, שהוא טבעוני. לא הזקה. אוקיי, המיין איבנט שלי, אני אעשה את זה קצר, אני חוזר לסוגיית הקהל, מה שראינו בניו ג'רזי, ראינו שזה מאוד מאוד מהותי וקריטי שהקהל יהיה חי וחם בתוכניות של ה-WWE, וזה הקהל של רו של השבוע בגרינוויל בעצם נכשל במבחן שלו, הוא היה צריך בעצם להמשיך את זה. אפילו הצעתי ל-WWE, כתבתי להם הצעה שהם יעשו איזה סוג של פרומושן ושכל שנה הם יבחרו את הקהל הטוב ביותר שהיה להם. אחלה רעיון. ככה הם בעצם יכולים כן, נותנים סיבה לקהל. לעורר, אתה יודע, לגרום להם להיות יותר מקוריים, יותר יצירתיים, לצעוק כל הזמן. וכל שנה הקהל הזוכה בעצם יקבל איזה בונוס בכרטיסים. מגניב, בטח. כמובן שהם ג'ק אסס והם לא חזרו אליי, אבל... לא חזרו לך לגבי עוד איזה משהו, לא? הם יגנבו לך את הרעיון הם יגנבו לך את הרעיון ולא יחזרו אליך. אבל בדיוק, אם במקרה הקהל שלנו... אז אתה נתאים איך שזה התחיל. בדיוק, אם אתם רואים כזה דבר, אז... פה זה התחיל, פה. וזהו, זה המיין איבנט שלי. טוב, המיין איבנט של השבוע שלי באמת היה יש לה גם מיין איבנט. זה המיין איבנט, לא? הפגישה מאוד מאוד, גם זה, אבל גם הפגישה אצל הווטרינר, מומחה העיניים של בתיה, הכלבה שלי. בתיה. אז כן, היה לה קיב שאינו מחלים בעצמו, והיום בביקורת בפעם השנייה, אחרי שהיא עברה התריה בה, זה בעצם מחט כזה שכזה עושה לנו כן, אז היא ממש בסדר. אני ממש... היא רואה עכשיו? היא רואה? תשלח לה. בערוץ הכלבים. בתיה, אני יודעת שאת התחיל עדיין להיות הפאק וזה נהיה קורצת. מיין איבנט. היא עדיין קורצת, אבל תוך 5 ימים זה מסתדר. למה, תגיד שלקרות זה סקסי, זה זה בסדר. לקרוא זה טוב, אוקיי. פאנצ'טיין. יאללה, התפנצ'תם, תצחיקו אותי, הרגתם אותי, לא הבאתי כלום, דברו איתי. תעביר אותנו לפאנצ'טיין. תביא אותנו. יאללה, פאנצ'טיין. תצחיק אותי. אני דווקא אצחיק אותך. אנחנו בפאנצ'טיין. יאללה, תן איזה... בדיוק. איך? אפרופו נשים באולפן, אז אני לאחרונה ראיתי national geographic, תוכנית מאוד מעניינת, על חיות נכחדות. נשים. ועל תרבויות שנעלמו מהעולם, ועשו ספיישל מטורף שם, באמת, על אחת התרבויות היותר עשירות שהיה לנו, שנכחדו, זה באמת עשו להם פרק שלהם שם, היה מאוד יפה, הפרק כמובן היה לדיוויזיית הנשים של WWE, כאילו, למי שעוד לא הבין. אחלה פרק על תרבות נכחדת. כן, ואחלה פאנץ'. כן. איזה עובד. צחקת. רגע, צחקת או לא צחקת? האמת, כן. אז אני אמשיך. תמשיך. יש לי שמועה של שרון, יש משהו נחמד, גם דרור אני רואה קפץ וכתב פה, אבל תכף דרור. פאנץ' שלי על סינה. כולם ביקשו וכולם רצו וכולם התחננו להילטרן. סינה, מה שהיה בבוסטון, טיפה יותר מדי. לגמרי, אז יפה מאוד. הפאנץ' שלי, אם אתם רואים פה, אני קיבלתי דבר דואר, ואני הולך לאסוף את זה מחר. דבר דואר קיבלת. דבר דואר, ואתם יודעים מה זה אומר. מה? שהסמרטוטי רצפה עם הדפסים של 3MB, שהזמנתי מדאדה זה הם הגיעו! הגיע! יס! 3 סמרטוטים. 3 סמרטוטים לספונג'ה. יש על זה מכס? איזה מכס, תגיד לי, גוש וחצי, אבל רגע, אולי גררו לך את האוטו, אולי זה דוח. לא, זה כבר אני אף פעם לא לוקחת את הדברים אולי זה האלה. יש לנו, הנה, דרור, מה אמרתי? הוא ישר קופץ. הוא אומר שלמרות שאני עם 38.6 מעלות חום, אני עדיין אומר פחות שטויות מסנדר. קשה לנצח את המאסטר, קשה לעשות סנדר לסנדר. ג'נרל מנג'ר, יש לנו זמן? לאיזה שאלה או שתיים? יש. יש לנו פשוט הרבה חברים פה. GM? GM, יש לנו זמן. יש לנו מלא זמן. יש לנו מלא זמן. זה כיף. אז תן לנו 2 דקות לפני סיום. אולי אפילו מיכל תיתן פאנץ'. אולי? 2 דקות. 2 דקות, אוקיי. אז שאלה אחת. בוא נראה, יש לנו פה... רגע. יש לנו את... רגע, נו, המחשב. זה מק.
שגב גבאי, לא, מיתר שואל את, מיתר קומפל, שואל את מתן, מה אתה חושב על קדחת פנדנגו? האמת היא שאני לא רוצה להגיד לכם, אמרתי לכם, אבל אמרתי לכם, אני ישבתי פה ודיברנו על הגימיק הזה שיש לו סיכוי להצליח, אבל הוא כרגע עומד במבחן קשה, כי הגימיק הצליח נהדר, אבל המתאבק לא מצליח להרים אותו. הוא לא הצליח. You wanna go fandango with me? הוא ממש סבל שם ברוח האחרון. יש לי שאלה לקהל, למה אתם שואלים שאלות את מתן? אין מה לעשות, אין מה לעשות. כזקן השבט וכאחד החכמים פה, תמשיכו לשאול אותי שאלות ואני צריך לדבר שטויות. 99% מה שאני אומר זה שטויות, 1% זה זיוני אז אלירן שלום שואל מה דעתכם על זולף זיגלר, הבדיעה של אליפות העולם. אני חייב להגיד משהו. זה לא מעניין אף אחד. הזכרת לי. אני חייב להגיד משהו על הזכייה של זיגלר באליפות. זה לא מעניין אף שהוא אחד. נופח את דל ריו, תקשיב. אתם זוכרים את העניין הזה שדל ריו תופס אותו בארמבר, ואז זיגלר עומד לעשות טאפ-אאוט, ואז הוא נזכר שהרגל של דל ריו פצועה, אז הוא עושה עם זה ריברסל. יש לי שאלה לך, למה אדון אול אמריקן, ג'ק סווגר, לא עשה את זה מקודם? Because he got high. איזה טיפשות, איזה טיפשות. מתאבק טכני, אליק. אתה יודע מה, אז בוא נקדיש לו איזה שיר. טוב, אתה יודע מה, לא, הכנו את זה, לסיום תוכנית. יאללה חברים. איפה הכובעים? הופה, סיבובים, תהפוך אותנו דודי. דודי, צובב אותנו, דודי. מיכל, תחזיקי חזק, מיכל. אנחנו כבר מנוסים בזה. מה אתה עושה לנו? תודה רבה לכולכם שהייתם איתנו, חברים. תמשיכו לשתף. תמשיכו לשתף. היה לנו כיף. תשתפי גם את. תחרות אייסס אנד אייטס עם הכובעים. תצלמו את עצמכם על אופנועים. שלחו אלינו, תקבלו כובע מגניב של סוזוקי. תביא לי מהאלכוהול, תביא לי לשתות מהאלכוהול. יש פה בושמיץ. אז זהו, תמשיכו לשתף אותנו. יש... תראו את המנחה, זה מה שעושה. זה נשמע, עכשיו תהפוך אותי. לחיים, חבר'ה, לחיים טובים. רואה, שם פה ביץ פטל? מה שם פה נגיד? אתה יכול לסגור אותנו, דודי. או שנסגור אותך.